עם ישראל, כנסת ישראל, מתלוננת, ריבונו של עולם, אתה שולח לי נחמות, אבל עניי הסוערה, זקנים, עניים, כל הגלות עם ישראל עניים היו. אז אם כן, איך יהיה הנחמה? עניי הסוערה לא נחמה. מה אומר הקדוש ברוך הוא? שולח אצל הנביאים, אומר, הנה אנוכי מרביץ בפוך אבנייך, ויסדתיך בספירים. אומרים רבותינו שהקדוש ברוך הוא מבטיח כזאת עשירות לישראל, שיהיו הבתים שלנו בנויים מאבנים יקרות שנקראים פוך וספירים. אבל הפסוק אומר, ויסדתיך בספירים. מה הפירוש? היסודות של הבתים, איזה אבנים תשימו? אבני ספיר. אבן ספיר זה אבן יקרה מאוד. יש אבן ספיר, קרת אחד יכול לעלות כמה מאות אלפים. כן? אבן יקרה מאוד. כל כך עושר יהיה שהיסודות של הבניין, הלא תמיד היסודות שמים אותם מתחת לאדמה, נכון? יהיה כזה עושר גדול. לא תעשה יסודות של מלט, של בטון. אתה תעשה יסודות של אבני ספיר. זה בתחתית. ואחר כך למעלה, זה הנה אנוכי מרביץ בפוך אבנייך. זה אבני פוך, אבנים עוד יותר יקרות ועוד יותר חשובות. כזה עושר גדול הקדוש ברוך הוא מבטיח לישראל. זה לפי הפשט. לפי הזוהר הקדוש, הזוהר אומר שפוך זה לא רק אבן, אלא יש איזה דבר רוחני כזה, שאם אדם ימלא את עיניו מן הפוך הזה, יכול לראות את חומות ירושלים שהן בנויות כעת גם כן. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, מה אתם כל כך מסתערים? אתם חושבים שאני שכחתי? אם תסתכלו, הנה אנוכי מרביץ בפוך אבנייך, אם אתם תסתכלו בפוך הזה, אתם תראו שחומות ירושלים עדיין קיימות. לא החרבתי אותם. מי שיש לו עיניים קדושות יכול לראות את החומות של ירושלים. איך זה נרמז בפסוק הזה? כי אם אנחנו ניקח את הגימטריה של פוך, כמה זה פוך? כותבים אותו פ' ו' כ'. זה סך הכל כמה זה? 106, נכון? וספירים זה פעמיים ספיר, נכון? ספיר ועוד ספיר. כמה זה ספיר? סמך זה 60, פ' זה 80, 140, נכון? ויוד כמה זה? 10, זה 150, ורש כמה זה? 200. כמה זה סך הכל? 350. כן? אז זה ספיר אחד. ואם אנחנו ניקח עכשיו שני ספירים, כן? פעמיים ספיר, כי ספירים לשון רבים, נכון? אז כמה יש? 700, נכון? יפה מאוד. זה ספיר, זה 700. ואם נוסיף על זה תפוך, כמה זה יהיה בסך הכל? 806. זה 806, זה רומז למספר התיבות שיש לנו בתפילין. כמה תיבות יש לנו בארבע פרשיות בתפילין שלנו? יש לנו 806 תיבות. מה זה העניין הזה? 806. למה התפילין יש כאן בחינה של התפילין? כי הפסוק אומר, חשף השם את זרוע הקודשו לעיני כל הגויים, וראו כל עמי הארץ את ישועת אלוהינו. זה נקרא השבת הזאת שתבוא. חשף השם את זרוע הקודשו. מה זה זרוע הקודשו? ולמה וראו כל עמי הארץ את ישועת אלוהינו? מדוע עמי הארץ? וראו כל ישראל את ישועת אלוהינו. מה זה עמי הארץ? אלא ידוע שאומות העולם באים בטענה לפני השם יתברך. למה נתת לעם ישראל תשובה? הם עושים תשובה ואתה סולח להם וגואל אותם. ואלה אומות העולם, אין מצוות תשובה לאומות העולם. אנחנו לא מצווה אותם לשוב בתשובה. יש גם כמחלוקת הפוסקים, מקבל אותם בתשובה, לא מקבל אותם בתשובה, יחיד, רבים, מחלקים, לא תמיד השם יתברך מקבל אותם בתשובה. אז אם כן, הם טוענים, למה אותם מקבל תמיד בתשובה, ואותנו לא מקבל? אלא התירוץ הוא, הפסוק אומר, מלך אלוהים על גויים. אלוהים ישב על כיסא קודשו. למה מלך על גויים? לא צריך להגיד מלך על ישראל? אלא התשובה שעם ישראל נקראים לא רק עבדים של השם יתברך, אלא נקראים גם כבנים. בנים אתם להשם אלוהיכם. יש לנו גמרא מסכת קידושין, הגמרא אומרת, אב שמחל על כבודו, כבודו מחול. אבל מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. אז אצל הגויים, הקדוש ברוך הוא, מה הוא נקרא? מלך אלוהים על גויים. הם באים, אומרים, מחילה, מחילה, חטאנו, עווינו, פשענו. מה עונה להם הקדוש ברוך הוא? החוק אומר, אני מקיים את התורה. החוק של התורה אומר, מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול, לא מוחל לכם. אין מלך, אין מחילה.
ולכן לוקח מהם נקמות, אין נקמות השם, אין נקמות הופיע. עושה לעשות נקמה בגויים, תוכחו באומים. אבל עם ישראל באים שווה בתשובה. מה אנחנו אצל השם יתברך? בנים. והשם יתברך, אנחנו קוראים אותו אבינו מלכנו. קודם אבינו, אחר כך מלכנו. מדין אב, אב שמחר כבודו, כבודו מחול. אז אומר להם הקדוש ברוך הוא, מה אתם מתלוננים? תסתכלו בתפילין, חשף השם את זרוע קודשו. בתפילין של הקדוש ברוך הוא, שם כתוב עלינו שאנחנו בנים שלו. אנחנו אומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. הוא בתפילין שלו מה אומר? מי כעמך כי ישראל גוי אחד בארץ. אחר כך אנחנו אומרים ואהבת את השם אלוהיך. השם יתברך אומר את השם אמרת היום והשם יאמרך היום. ואחר כך מדבר עלינו שאנחנו בנים ואהבתו אלינו אין סופית. אז זה הפירוש. חשף השם את זרוע קודשו, זרוע קודשו זה התפילין. כן? כי כתוב נשבע השם בימינו ובזרוע עוזו. בימינו זו התורה, שנאמר מימינו אש דת למו, ובזרוע עוזו אלא תפילין. אז עכשיו שאומר חשף השם את זרוע קודשו, מה פירוש חשף? חשף את התפילין. ותסתכלו מה כתוב בתפילין שלי. בתפילין שלי כתוב שהם הבנים שלי, אני האבא שלהם. זה יחס אחר. לכן אב שמחר כבודו, כבודו מחול, אני מוחל להם, מקבל אותם בתשובה. אבל אתם, מה אתם שייכים? אתם רק עבדים, מלך השם הגויים. מלך שמחר כבודו, אין כבודו מחול. לכן אותם לא מקבל בתשובה. ממילא, אחרי שחשף השם את זרוע קודשו, וראו כל עמי הארץ את ישועת אלוקינו. יראו את הישועה, איך שמושיע אותנו, על ידי מה? על ידי שמראה להם את הקשר המיוחד שיש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה גם כן בהמשך למה שדיברנו קודם, בשיעור הקודם, שהבחינה של הגאולה זה סוד יצחק. נכון? שזה הבחינה של הגבורה. וגם פה אנחנו רואים חשף השם את מה? את זרוע קודשו, שזה מה נקרא בחינת השמאל. כי נשבע השם במינו ובזרוע עוזו. אז זרוע מה זה? גבורה, נכון? אז אם כן, אתה רואה שהגאולה תהיה בחינת הגבורה. גם פה אתה רואה את העניין הזה. אחר כך, גם אם אתה תיקח את המילה פוך ותעשה גימטריה גדולה. גימטריה גדולה, אתם יודעים איך עושים גימטריה גדולה? יש האותיות הסופיות של מנצפח, הם הולכים בסדר המאות. כי אתם יודעים, א' ב' זה גימטריה מ-1 עד כמה? ת' 400. איפה ההמשך? מה עם 500, 600? עצרנו ב-400? התשובה היא, האותיות הסופיות הן ממשיכות את המאות. אז יש לנו כמנפץ, 5 אותיות סופיות, כן? כ' סופית כמה זה? 500. מ' סופית כמה זה? 600. תזכרו את זה, אנחנו נצטרך את זה. מ' סופית זה כמה? 600. אחר כך מה יש לנו? נ' סופית כמה זה? 700. פ' סופית כמה זה? 800. צ' סופית כמה זה? 900. ואחר כך, איכה ירדוף 1, 1000. האחד שזה א' חוזר להיות 1000. מאלף נהיה 1000. ואז ב' זה בית אלפים, וג' זה ג' אלפים. וככה גימטריה היא ממשיכה והולכת, אין סוף לא גימטריה עכשיו, כן? כי חיברנו את הכל, עשינו מעגל. אז אם כן, זה האותיות הסופיות. עכשיו, אם אנחנו ניקח את הפוך, ונעשה גימטריה כזאת, שהכף, כמה הוא עכשיו לפי זה? כף סופית, זה כף סופית, זה 500. ופ' וו' כמה זה? פ' פוך כתוב, פ' ו' כף סופית. אז כף סופית עשינו אותה 500. פ' ו' 86. אז סך הכל כמה זה? 586. כמה זה גימטריה ירושלים? ירושלים יש לנו רש ושין, זה כבר 500, נכון? עכשיו י' ראשונה של ירושלים, וכמה זה? 10. למד 40. מ' של ירושלים, כמה זה? 80. וו' של ירושלים, 586. אף על פי שבירושלים יש עוד י'. ירושלים, בלמד גם יש י'. אבל בתנ"ך, ברוב המקומות, כתוב ירושלים. יש יותר מ-600 פעמים בתנ"ך מוזכר מילת ירושלים. ברוב הפעמים זה כתוב בלי י'. ירושלים כתוב. דהיינו 586. זה שאומר כאן הפסוק. הנה אנוכי מרביץ בפוך אבנייך. פוך רומז למה? רומז לירושלים. מה אמר לנו הזוהר? אם אתה תמלא עיניך בפוך, אתה תזכה לראות את חומות ירושלים שהן בנויות. תמיד הן בנויות. אף על פי שנראות חרבות. זה רק לעין הבשרית נראית חרבה. אבל העין הרוחנית תראו שהיא בנויה ירושלים. ירושלים היא תמיד בנויה. לכן, זה הנחמה שאומר כאן הנביא. הנה אנוכי מרביץ בפוך אבנייך ויסדיך בספירים. אחר כך אומר ככה.
ושמתי קדחות שמשותייך ושערייך לאבני אקדח. מה זה קדחות שמשותייך? איזה מילים? מה זה הדברים האלה? קדחות שמשותייך. יש גמרא במסכת בבא בתרא, בדף ע"ה. הגמרא שמה מספרת, רבי יוחנן היה יושב ודורש, ואומר, עתיד הקדוש ברוך הוא להעמיד בשערי ירושלים אבנים טובות, שהם בגודל 30 על 30 אמה, וחוקק בהם 10 על 20, 10 אורך, 20 גובה, ומעמיד אותם בשערי ירושלים. ושם הגמרא מספרת שתלמיד אחד לגלג על רבי יוחנן. אומר, מה הרב אומר? עכשיו בדור הזה, בדורות האלה, אפילו יהלום בגודל של ביצה של תרנגולת, או של ציפור אפילו, אתה לא מוצא יהלום בגודל כזה. אומרים שהיום היהלום הכי גדול בעולם זה 900 קראט, ככה שמעתי פעם. לא יודע, בערך 900 קראט. תבררו, אני לא בקיא בזה. שאלו יהלומנים. מה היהלום הכי גדול בעולם? עכשיו אומר לך שיהיה יהלומי בשערי ירושלים, איזה אבנים יהיו? 30 אמה, 15 מטר על 15 מטר. זה גודל היהלום בשערי ירושלים. אז אותו תלמיד לגלג, אמר, איך יכול להיות? כעת אפילו יהלום בגודל ביצה אנחנו לא מוצאים. לעתיד השם דבר חסים כאלה אבנים טובות בשערי ירושלים? אומרת הגמרא, לימים הפליגה ספינתו בים. אותו תלמיד נסע, הפליג בים, וראה מלאכי השרת שהם מסתתים אבנים טובות בגודל 30 על 30 אמה. שאל אותם, הנלמן, אמרו לו, אלה האבנים עתיד הקדוש ברוך הוא להעמיד בשערי ירושלים. תראו, זה לא היה תלמיד רגיל. הוא יכול לראות מלאכי השרת שמנסרים אבנים, גם מדבר איתם, והם עונים לו. יש הרבה אנשים אולי מדברים עם מלאכים, אבל לא לכולם הם עונים. זה, עונים לו. אומרים לו, זה עתיד הקדוש ברוך הוא להעמיד בשער ירושלים. זאת אומרת, היה בעל מדרגה התלמיד הזה. אומרת הגמרא, שהוא חזר אצל רבי יוחנן, אמר לו, רבי דרוש, הולך נאה לדרוש. מה שדרשת, ראיתי במו עיניי על הים. אמר לו, רקע, אם לא ראית, לא האמנת? נתן בו עיניו ועשאו גשי עצמות. לא מאמין בדברי חכמים? רק אם אתה רואה אתה מאמין? לא האמנת לרבי יוחנן? עשה אותו גשי עצמות. ועוד הגמרא שם מוסיפה ומקשה. הגמרא אומרת, אתה אומר שעתיד הקדוש ברוך הוא להעמיד בשערי ירושלים אבנים של 30 אמה על 30 אמה, וחוקק בהם 10 על 20, כי זה הפתח, 10 אמות רוחב על 20 אמות גובה. הגמרא מקשה, רגע אחד, כתוב, בהולך אתכם קוממיות. מה זה קוממיות? שתי קומות של אדם הראשון. אדם הראשון, אחרי החטא, נטמעתה קומתו ועמד על 100 אמה. ככה הגמרא אומרת. קודם החטא, מה היה האדם הראשון? מסוף העולם ועד סופו. ככה היה האדם הראשון. אחרי החטא, נטמעתה קומתו ונעשה 100 אמה. אומר שבתברך, והולך איתכם קוממיות. לעתיד לבוא, אני עתיד לעשות אתכם 2 קומות של אדם הראשון. אז כמה יהיה אדם גבוה? 200 אמה. אז איך אתה עושה לי שערי ירושלים בגובה של 20 אמה? אנחנו לא נוכל להיכנס ככה. אומרת הגמרא, לא, אלה האבנים האלה זה החלונות בחומות של ירושלים. בחלונות של שערי ירושלים יהיו אבנים 30 אמה, 30 אמה. השערים עצמם, זה יותר מ-200 אמה. כאלה אבנים טובות, עתיד הקדוש ברוך הוא להניח בשערי ירושלים. אחר כך הגמרא אומרת, ששני מלאכי השרת בשמיים, מיכאל וגבריאל, ושני תנאים בעולם הזה, יהודה וחזקיה. אתם יודעים מי אלה יהודה וחזקיה? בניו של רבי חייא, תאומים הם היו. דודו תאומים, יהודה וחזקיה, שעליהם אמר אליהו הנביא לרבי יהודה הנשיא, שרבי חייא ובניו נחשבים כמו אברהם, יצחק ויעקב. אז יש מחלוקת גם בשמיים בין מלאכי השרת, בין מיכאל לגבריאל, וגם בין יהודה וחזקיה, בניו של רבי חייא, איזה אבנים טובות עתיד הקדוש ברוך הוא להניח בשערי ירושלים. אחד אמר שוהם, ואחד אמר ישפה. אלה אבנים מהחושן. בחושן היה 4 טורים של אבנים יקרות. טור אודם פיתדה וברקת, והטור השני נופר ספיר ויהלום, והטור השלישי לשם שבו ואחלמה, והטור הרביעי נופר ספיר ויהלום. כן, נופר ספיר, והטור הרביעי תרשיש שוהם וישפה.
כן? הרביעית זה תרשיש, שוהם וישפה. אז שוהם וישפה אלה האבנים האחרונות שבחושן. אז יש מחלוקת עכשיו, מחלוקת גדולה בין מלאכי השרת מיכאל וגבריאל, ובין שני תנאים גדולים, יהודה וחזקיה. אחד אומר איזה אבנים ישים בשער ירושלים? אבני שוהם. ואחד אומר איזה אבנים ישים בשער ירושלים? ישפה. מה יש כאן? למה יש מחלוקת על זה? והגמרא אומרת, מה עושה הקדוש ברוך הוא בפועל? אומר הקדוש ברוך הוא, אתם חולקים ביניכם כדין וכדין, אני אעשה גם את זה וגם את זה. וזה הפסוק אומר, ושמתי כדחוד שמשותייך. כדחוד כתוב שם כ"ד כ"ד, כדין וכדין, גם שוהם גם ישפה, ואני קורא להם כדחוד. זה שם חדש, אני עושה להם שינוי השם, קורא אותם כדחוד. זה הפירוש ושמתי אבני כן, כדחוד שמשותייך ושערייך לאבני אקדח. זה האבנים ששערייך, איזה אבנים יהיו? כדחוד יהיו, אבנים כדחוד. מה זה כדחוד? כדין וכדין, גם שוהם וגם ישפה. זה דברי הגמרא. כל אחד יכול לקרוא את הגמרא הזאת שם בבבא בתרא. השאלה שלנו עכשיו נשאלת, למה יש מחלוקת על זה? ולמה דווקא שוהם וישפה? ולמה השם יתברך עושה כדין וכדין וקורא את זה כדחוד? מה זה השם הזה כדחוד? ובשביל להבין את זה, הרב בני יששכר מסביר פירוש מאוד נפלא. הוא אומר ככה, הוא אומר, ידוע הגמרא בברכות אומרת, מיום שחרב הקדוש ברוך הוא בעולמו, מיום שחרב את המקדש, מיום שחרב את המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא 400 של ההלכה בלבד. מיום שחרב את המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא 400 של ההלכה בלבד. מה זה 400 של הלכה ומה זה בלבד? בזמן שבית המקדש היה קיים, היה מזבח שהיו עובדים עבודת הקודש. המזבח, עשו רבותינו חשבון, המזבח שבנה שלמה המלך, מה היה המידות שלו? איך היו המידות של המזבח? אז היסוד שלו היה 32 אמה על 32 אמה, לב על לב אמות. אחר כך עולה אמה וכונס אמה, ועולה כמה וכונס עוד. בסוף הגג של המזבח היה כ"ח אמות על כ"ח אמות, כוח אמות על כוח אמות. והמערכה של העצים הייתה כ"ד אמות על כ"ד אמות. 24 אמות על 24 אמות, זה היה המערכה. זה היה בזמן בית המקדש. כעת, כשחרב בית המקדש, אז אין לו לקדוש ברוך הוא אלא 400 של הלכה בלבד. 400 האלה, כל אמה, אתם יודעים, כל אמה, כמה טפחים יש בה? יש בה 6 טפחים. כל אמה זה 6 טפחים. 4 כפול 6, כמה זה? 24. אז אם אתה אומר 400 על 400, כמה זה 400 על 4? כמה זה 24? אז זה 24 טפחים על 24 טפחים, נכון? זה החשבון של 400 על 400. אותו הדבר, כן, במזבח היה במקום טפחים, היה אמות, 24 אמות על 24 אמות. 400 של הלכה זה 24 טפחים על 24 טפחים. אז כשהיה בית המקדש קיים, אז זה לא היה רק 400 של הלכה, כי היה גם את המזבח. אבל כעת אחרי שחרב בית המקדש, אז אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא 400 של הלכה בלבד. אין עכשיו את ה-24 על 24 של המזבח. יש רק 24 על 24 של הלכה, 400 של הלכה. זה הכדחוד הזה, ושמתי כדחוד שמשותייך, כ"ד על כ"ד, כן? אם אנחנו נעשה 24 כפול 24, כ"ד כפול כ"ד, כמה יצא לנו החשבון? 24 כפול 24, כמה זה? יצא לנו 576, כן? זה רומז, 576, רומז לתקעו, תקעו, מה זה תקעו? תף, קוף, עין וו, זה 576. יש כאן רמז דרך אגב. למה? אנחנו נכנסים לאלול עכשיו. תקעו בחודש שופר, בכסל ליום חגנו. תקעו בחודש שופר. מה זה התקעו הזה? מה זה המספר הזה? 576. מה זה המספר הזה? הגמרא מסכת סוטה בדף ל"ז, הגמרא שמה מספרת לנו שהקדוש ברוך הוא קראת עם עם ישראל ברית. 3 פעמים קראת איתנו ברית. קראנו עכשיו בפרשה הזאת, ראה אנוכי נותן לפניכם היום את הברכה ואת הקללה. כן? חזר הקדוש ברוך הוא את הברית הזאת 3 פעמים. בהר סיני, בחורב, באוהל מועד, ובערבות מואב על ירדן יריחו.
זה שנכנסנו לארץ. כל ברית שעשה איתנו הקדוש ברוך הוא, אם נקרא שם את הפרשה, נראה, יש 12 ארורים. וכנגדם יש 12 ברוכים, נכון? ונתת את הקללה, נתת את הברכה על הר גריזים, ואת הקללה על הר עיבל. אז היה 12 ארורים ו12 ברוכים. אומרת הגמרא, הארורים הברוכים האלה זה ארור בכלל וארור בפרט. אז כמה זה עכשיו? כפול, נכון? יש לי 12 ארורים שהם לשון כלל, ו12 ארורים שזה לשון פרט. אז כמה זה סך הכל? 24. והברוך גם כן, ברוך בכלל וברוך בפרט. אז כמה ברוכים יש לי עכשיו גם כן? 24 ברוכים, נכון? יפה מאוד. את זה הקדוש ברוך הוא, סך הכל כמה יש לנו עכשיו? 24 ועוד 24, כמה זה? 48, נכון? 48 בריתות קראת הקדוש ברוך הוא עם ישראל, כן? ואת זה חזר הקדוש ברוך הוא 3 פעמים. בהר סיני, באוהל מועד, ובערבות מואב על ירדן יריחו. 48 כפול 3 כמה זה? 144. אז פה כבר נעצור ונגיד, זה הפירוש של הפסוק, השיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. מה זה קדם? קדם 144. זה 144 בריתות שקראתת עמנו, ריבונו של עולם, חדש ימינו כקדם, אנחנו רוצים להיות בברית נאמנה אליך, ריבונו של עולם. אבל הגמרא שם מוסיפה ואומרת, כל הבריתות האלה שעכשיו אמרנו, הקדוש ברוך הוא קראת איתנו ללמוד. 144 בריתות ללמוד, 144 בריתות ללמד. ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. 144 לשמור, 144 לעשות. ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. אז כמה זה 144 כפול 4? זה, 500? תעשה עוד פעם חשבון. לא? 576. נכון? 280. עשית חשבון? 576. שזה, מה זה אמרנו? תקעו בחודש שופר, בכסר יום חגנו. יש לכם מחשב, מה הבעיה? לא יכול להוציא מחשב על המקום. לא תרגלנו את זה כמה חודשים, הרב לא היה פה, לא תרגלנו את הכמחשב. כן? מה אומר? הוא עשה את זה במילים. טוב. אז יש אישור, ברוך השם. כולם עומדים, כולם מסכימים. אז אם ככה, אנחנו יכולים להתקדם. כמה בריתות קראת הקדוש ברוך הוא עם ישראל, סך הכל כמה בריתות? 576. אז 576 בריתות האלה, שאנחנו שומרים אותם, ללמוד וללמד, לשמוע ולעשות, בזכות זה אנחנו זוכים למה? אנחנו זוכים לאבני קדחוד, כן? אבנים האלה, המיוחדות האלה, שהם אבני שוהם ואבני ישפה. הבחינה שלהם היא, כן, כמו שלמדנו עכשיו, קד וקד, שזה 24 כפול 24, סך הכל כמה יצא לנו? גם כן 576. אז זאת אומרת, זוכים לאבנים יקרות בזכות הבריתות שאנחנו שומרים עם השם יתברך את הברית, ושמר לך השם את הברית ואת החסד. כן? אז אם כן, מגיעים לכאלה מעלות גבוהות, זוכים לאבנים כאלה יקרות בשערי ירושלים. אבל יש כאן עוד תוספת. למה דווקא שוהם ודווקא ישפה? אז כידוע שאבני החושן הם כנגד 12 שבטים, נכון? אלה שני האבנים האחרונות בתור רביעי, תרשיש, שוהם וישפה. אז שוהם זה כנגד יוסף הצדיק, וישפה זה כנגד בנימין. יוסף הצדיק ובנימין הצדיק רומזים למה? רומזים לשתי המידות שנקראים יסוד ומלכות. אנחנו מתפללים, תמיד אומרים לפני התפילה, לשם ייחוד קודשה בריחו ושכינתה. זה היסוד והמלכות. כל המעשים טובים, כל המצוות שלנו לאחדה קודשה בריחו ושכינתה, כן? אתה רוצה לאחד מידת היסוד עם מידת המלכות. אם אתה תעשה חשבון, מידת יסוד, כמה זה גימטרי היסוד? יסוד זה י' סמך, כמה הגעת כבר? 70. ו' ד' 80 ביחד, נכון? זה יסוד, זה 80. מלכות, כמה זה מלכות? מ' ל' 70. כ' 20, סך הכל 90, נכון? ו' של מלכות 96. ות' כמה זה? 496. ועוד 80?
576. יסוד ומלכות. יסוד ומלכות, אתה מחבר את המידות על ידי שאתה מקיים את כל הבריתות כולם, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. אז עכשיו, היסוד זה בחינת יוסף, יוסף הצדיק. האבן של יוסף, איזה אבן זאת? שוהם. מלכות כנגד בנימין. איזה אבן היה לו לבנימין? ישפה. אז עכשיו יש מחלוקת בין מלאכי השרת, מיכאל וגבריאל, ובין שני תנאים קדושים, יהודה וחזקיה. איזה אבנים יהיו בשערי ירושלים? האם יהיו אבני שוהם שזה בזכות יוסף הצדיק, או אבני שוהם בזכות בנימין? למה? כי העבודה שלנו היא עושה שתי פעולות. דבר ראשון, המצוות, הברכות, שאדם מברך בעולם הזה, אמן שעונה בעולם הזה, עולה עד כיסא הכבוד. אז קודם כל, מעלה פה, עושה נחת רוח, לפני השם יתברך, מעלה מפה מהעולם הזה, לכבוד השם יתברך. ואז הקדוש ברוך הוא מוריד, מלמעלה ללמטה, מוריד שפע גדול, מברך את כל העולמות כולם. ככה זוהר אומר בפרשת עקב, אומר הזוהר שהברכה שאנחנו מברכים בעולם הזה, שאדם מברך ברכה, הוא אומר אותה בכוונה, וגם יש מי שיענה אמן על הברכה הזאת, זה עוד יותר מעלה יותר גדולה, וגם עונה אמן בכוונה, זה נקרא שהוא נותן דורון כדקאיות לכבוד השם יתברך. דורון שלם, כראוי לכבוד השם יתברך. והברכה הזאת עולה, ואין שום ממונה בעולמות העליונים שיכול לעצור את הברכה הזאת מלהגיע לפני כיסא הכבוד. זאת אומרת, כשאדם מתפלל, הוא מבקש בקשות מאת השם יתברך, ראש העולם, רפואה, פרנסה וכו' וכו'. אז לא תמיד התפילה עולה לפני השם יתברך. כל השערים ננעלו, שערי דמעה לא ננעלו. אבל לא תמיד אדם בוכה, וגם יש פעמים שנקרא סתם תפילתם, כמו שקראנו במגילת איכה, נכון? סקותה בענן לך מעבור תפילה. אז לפעמים ככה הקדוש ברוך הוא כביכול אומר אין קבלת קהל, סוגר את השערים, לא רוצה לשמוע. אבל זה דווקא אם אדם מתפלל, כי על התפילה יש ועדת ביקורת. לוקחים את התפילה לפני הוועדות, בודקים, מגיע לו, לא מגיע לו, איך הייתה התפילה, יש מידת הדין, יש לה מקום לפתחון פה. אבל כשאדם מברך את הקדוש ברוך הוא, רק מברך, הוא לא מבקש כלום, רק מברך ריבונו של עולם. מברך ומשבח להשם יתברך. אז אין שום מלאך ושום ממונה שיכול לעצור את הברכה הזאת מלהגיע לכיסא הכבוד. ואז כשהברכה הזאת היא אמן גם כן, אז היא בוקעת כל השערים, מגיעה לפני השם יתברך, ובזכות הברכה, הקדוש ברוך הוא משפיע שפע של ברכה ואור ושמחה וטובה בכל העולמות כולם. אפילו מלאכי השרת מקבלים שפע מאת השם יתברך בזכות הברכה שאנחנו מברכים פה בעולם הזה. אז הכוח של הברכה זה כוח עצום. אבל איך זה מתחיל? מתחילים קודם כל מלמטה למעלה, ואחר כך אתה מוריד את השפע מלמעלה למטה. אז עכשיו זה המחלוקת בין מלאכי השרת, בין מיכאל לבין גבריאל. האבנים הטובות שבשערי ירושלים, זה יהיה בזכות זה שאנחנו העלינו מלמטה ללמעלה, זה צריך אם כן אבני ישפה. או זה בזכות יוסף הצדיק, שזה כבר השפע שבא מלמעלה ללמטה. יוסף הוא המשביר בר לכל הארץ, נכון? יוסף הוא המשביר. הוא מידת יסוד, הוא המשפיע. אז מאיפה אנחנו עכשיו מתחילים? זה מתחיל מלמטה, אנחנו צריכים לקבל אבני ישפה, או אנחנו זוכים לזה בזכות השפע שהבאנו לו, שזה האבנים של יוסף הצדיק, שזה אבני שוהם. מה אומר הקדוש ברוך הוא? בזכות שניהם. בזכות יוסף ובזכות בנימין. בזכות השפע שהעליתם מלמטה ללמעלה. בזכות השפע שבא מלמעלה ללמטה. בזכות שניהם. גם אבני שוהם וגם אבני ישפה. את שניהם כדן וכדן. ולכן אני עושה להם שינוי השם לאבנים האלה. מה אני קורא להם? ושמתי כדחוד, שמשותייך ושערייך לאבני אקדח. קורא אותם כדחוד, כ"ד כ"ד. שזה רומז לאבני שוהם ואבני ישפה, שהם רומזים למה שראינו עכשיו, ל-576 בריתות שהקדוש ברוך הוא קראת עמנו 3 פעמים, גם בסיני, גם באוהל מועד וגם בערבות מואב על ירדן יריחו. אז יהי רצון שנזכה לראות את האבנים האלה בקרוב, כן? אבני ירושלים, איזה אבנים בקרוב. עין בעין יראו בשוב השם ציון, כן יהי רצון. עכשיו נאמר אולי איזה דבר בהלכה.
24 כנגד 24 ספרים או משהו? גם, כן, 24 ספרים, ויש עוד סוד בזה, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, זה 24 אותיות, אתה אומר את זה פעמיים ביום, זה כד חוד גם כן, פעמיים כד חוד, כן? פעמיים 24 אותיות, בשוכבך ובקומך. יש הרבה עניינים בזה, רק לא ערכנו יותר מדי, להאריך עכשיו, נשב כל הלילה. מלכות, אמרת יסוד במלכות, אבל אנחנו יודעים שמלכות זה של יהודה, לא? יש בחינת יהודה שהוא מלך, כן, מלכות שייכת ליהודה, אבל יש גם בחינת בנימין, יש בחינות בזה. זה נקרא עטרת יסוד וכולי, לא לומדים פה קבלה עכשיו, מה אתה רוצה מאיתנו? אנשים פשוטים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. קושיות בקבלה, זה... טוב, מה אומר? אם רואים את החומות. כן. אז רואים את המקדש? אז זהו, שבית המקדש, אתם יודעים, נגיד לכם דבר יפה על בית המקדש. הזוהר הקדוש מספר לנו שגוי אחד שאל את רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון בר יוחאי. שאל אותו, מה זה אתם אומרים שבית המקדש השלישי עתיד להיבנות, ויהיה לכם בית מקדש שלישי? הנה, תראה, אני ראיתי מה שרבותיכם אומרים על הפסוק בשירת הים. מכון לשבטך פעלת השם, מקדש השם כוננו ידיך. זה רומז לשני בתי מקדש. מכון לשבטך פעלת השם זה מקדש ראשון. מקדש השם כוננו ידיך זה מקדש שני. אז איפה כתוב שלישי? כתוב ראשון, כתוב שני. ועוד הנביא אומר, על בית שני שנבנה, גדול יהיה כבוד הבית האחרון מן הראשון. קורא אותו האחרון. את השני הוא קורא אותו האחרון. אז למה אתם אומרים שיהיה לכם שלישי? רצה רבי אלעזר לענות לו, אז זה הגוי התחצף. אמר, לא רוצה תשובות, אתה תענה לי, לא מעניין אותי, לא רוצה לשמוע תשובות, לא באתי לשמוע. רק כששאל, אז שמע אותו. אבל כשלא רוצה לשמוע תשובות, נתן בו עיניו, יחיב בעיני, עשה אותו גש של עצמון, גמר אותו. טוב, התלמידים באו אצל רבי אלעזר, טוב, הוא גם עצמות, אבל באמת מה התשובה לשאלה הזאת? זו שאלה טובה. אומר, השאלה הזאת כבר נשאלה במטיבתא דרקיע. שאלו בשמיים את התשובה הזאת, שאלה הזאת. והקדוש ברוך הוא השיב, מכון לשבטך פעלת השם, זה מקדש ראשון. מקדש השם כוננו ידיך זה מקדש שני, שניהם מדברים על בית שלישי. לא מדברים על בית ראשון שהיה והבית שני שהיו. למה? כי הבית הראשון נבנה על ידי בשר ודם. מי בנה בית ראשון? שלמה המלך. כששלמה המלך בנה את הבית הראשון, הוא בעצמו אמר את הפסוק, שיר המעלות לשלמה, אם השם לא יבנה בית, שב עמלו בונה בו. ידע שלמה המלך שהבית הזה הוא לא יעמוד לעד לעולם, כי זה מעשה ידי אדם. והתורה לא אמרה מקדש אדם יעמוד לעד לעולם, כן? מכון לשבטך פעלת השם, מקדש השם כוננו ידיך, שהשם יתברך בונה. הבית שהשם יבנה זה יהיה לעד לעולם. אבל בית ראשון שנבנה על ידי שלמה, כל שכן בית שני שנבנה על ידי כורש מלך פרס, זה ראוי שיעמוד עד לעולם. כבר שאלו את עזרא הסופר, יעמוד הבית או לא יעמוד הבית? לא תלוי במעשים שלנו, כמה יעמוד וכך יעמוד. ונחרבו, כי הם היו מעשה ידי אדם. אבל הבית השלישי שיבנה, הוא ירד שני בתי מקדש מהשמיים. זו התשובה לשאלה שלך. בית אחד זה אנחנו נראה אותו. בית, מה, אתה רואה פיזי, בית מקדש מפואר, ירד מהשמיים. ומעליו יהיה בית מקדש רוחני. אתה רק תראה שיש אור גדול, כמו ענן של כבוד, אור גדול מעל בית המקדש. שם זה מכון לשבטך פעלת השם, זה בית מקדש רוחני. ומתחתיו יהיה מקדש השם כוננו ידיך. זה מקדש ראשון וזה מקדש שני. שני בתי מקדשות ירדו מהשמיים. אחד אתה תראה אור גדול, לא תוכל לראות בדיוק, אבל תראה אור גדול עצום ונורא. קשור על בית המקדש, זה מקדש ראשון. מקדש השם כוננו ידיך, זה מקדש שני. אז זה כבר קיים, וזה עכשיו בתהליך של ירידה. יש איזה ככה ברמח"ל, שאומר שבית המקדש ירד מהשמיים, זה לא יורד ברגע אחד. מה אתה חושב? זה ככה כמו טיל יורד מהשמיים? זה הדרגה, הדרגות, כל פעם יורד עוד קצת. אתה עושה עוד מצוות, עוד תורה, עוד תפילות, אתה מוריד עוד קצת, יורד עוד קצת. כל פעם שזה מתקרב יותר לעולם שלנו, פה בעולם הזה נהיה בלגן. נהיה קורונה, נהיה מלחמות, נהיה בעיות, זה. מה קורה? בית המקדש יורד. אז מה עושים? רגע, בתי כנסיות נסגרים. יש מלחמה, אסור להתפלל במניין.
למה צריך להתפלל במניין? כי כשנפתח השער למעלה הגדול, נסגרים החלונות הקטנים. כך כותב הרמח"ל באיגרת הגאולה שלו. אז אם כן, בקורונה גם כן לא היה אפשר להתפלל בתי כנסיות. למה לא אפשר להתפלל? יורד, נפתח השער העליון. השער הגדול נפתח, לא צריך חלונות קטנים. עכשיו, בזמן של הגלות, מה כתוב? משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. כעת זה דרך בתי כנסיות, זה חלונות קטנים. אבל כשיהיה בית המקדש, מה נאמר בית המקדש? אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים. כשהשער הגדול נפתח, שער השמיים נפתח, חלונות נסגרים. אז כל פעם שבית המקדש מתקרב אלינו, אתה רואה שבתי כנסיות נסגרים. זה לא אומר שצריך לסגור בתי כנסיות, כן? אבל כשאתה רואה, כשזה קורה בלית ברירה, משמיים כופים עלינו כאלה מקרים, כמו זמן מלחמה, כמו זמן של שלום שהיה צרות, כן? כל מיני עניינים כאלה, זה בחינות רוחניות שקורים בעולמות העליונים. אז זו התשובה שהשיב לו שם, רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון בר יוחאי, לתלמידיו, כן? על אותה השאלה שהקשה הוא. אז זה, העניין הוא שבאמת בית המקדש קיים ויורד, ואנחנו נמצאים עכשיו בתהליך, אנחנו לא יודעים איזה שלב מה אנחנו נמצאים, צעד אחד, שני צעדים, כמה קרוב, לא יודעים כל החשבונות האלה. לא, השם יתברך הוא, נשגב השם לבדו, הוא יודע לבדו את העניין של הגאולה, קץ הגאולה מתי יהיה. נזכה בקרוב בעזרת השם.